הציבור שעומד כאן היום לא נמצא שם. הוא חושב שמדינת ישראל, כאשר פוגעים בה באופן מכוון על ידי גורם שלא מכיר בה ורוצה לפרק את כל המזרח התיכון וקודם כל את הרשות הפלסטינאית, יש לנו מלוא הזכות להגן על ביטחון תושבינו, אבל גם לזכות הזאת חייבות שתהיה לגבולות, חייב שתהיה במידה, והמידה הזאת נזרקה במספר פעמים, ואנחנו חייבים עכשיו לעשות את הכל בכדי להגיע להסכם שבו מדובר. אומרים לנו, אנחנו לא רוצים לדבר עם החמאס. אני לא יודע אם ידברו עם החמאס באופן ישיר או ידברו איתו באופן עקיף. אין שום פרספקטיבה למבצע צבאי שבאמצעותו העם הפלסטיני יתמודד עם המחלוקת הפנימית שבתוכו. לא פידוני צה"ל ולא פעולה צבאית יביאו לביטול שלטון החמאס בעזה. אבל הפסקת אש והפסקת הירי ומשטר אחר בציר פילדלפי הם תביעות מוצדקות. אנחנו תומכים בהם ואנחנו מאמינים שהדרך היחידה להגיע להם היא בדרך של הסכם. שלא יגידו לנו אנחנו לא רוצים להמשיך להיכנס לרצועת עזה. לא מספיק שאומרים לנו אנחנו לא רוצים שר א', שרה ב' ושר ג'. צריך לקבל החלטה שלא נכנסים לרצועת עזה. צריך לקבל החלטה שבצומת שאנחנו עומדים בה עכשיו, בין הענות לצביעה הרחבה של הסכם ובין המשך הצביעה בבוט של עזה, שהוא עמוק יותר מהבוט הלבנוני, שהוא יימשך לזמן ארוך יותר בפרק זמן הלבנוני, חובה ללכת עכשיו ולעשות את המעשה היחיד שמתבקש עכשיו, והוא המעשה של חתימה והגעה להסכם עם המצרים ועם העולם כולו על מה שקורה ברצועת עזה. הדרך היחידה להפסיק את הסבל המתמשך של תושבי הדרום שאני חלק מהם, הדרך היחידה להפסיק את ההרס הנורא בעזה, את הפגיעה בחפים מפשע, את הדברים הנוראים שקורים בה בשלב שבו אנחנו אומרים הדרך היחידה לעשות את זה, כן, גם כשעלינו מוטלות מגבלות מוסריות בתקופת מלחמה וחובה עלינו לעמוד בהם ואסור לנו לפרוץ אותם. לכן אנחנו בונים ואומרים לכל מי שיכול לתת יד, לא נפסיק לקבוע את הצביעה הזאת. כן, בשלב הנוכחי חייבים להגיע להסכם, גם אם הוא לא יהיה שלם, גם אם הוא לא יבטיח רגיעה מוחלטת. הוא עדיף לאין שיעור מהמשך המצב הקיים של התגוששות הדדית, של הרג נורא, של פגיעה בחפים מפשע, ומה שיכול להתפתח כדבר חמור יותר, המשך השקיעה בתוך הבוץ העזתי. ולכן ייצרו את המלחמה הזאת, הגיעו להסכם מוקדם ככל האפשר, זה המסלול שבו צריך ללכת, ותפתחו מחדש פתח שאני מאמין שקיים גם בימים הקשים הללו. מונחת על השולחן היוזמה של הליגה הערבית. כל ארצות ערב באות ואומרות בואו נסיים את הסכסוך. אני יודע שבימים קשים כאלה לדבר על סיום הסכסוך נשמע כדבר שלא מחובר, ואני שב ואומר דווקא בימים כאלה חובה על כל מי שמאמין באמת בפתרון לעשות את הכל בצד שלנו, בצד הפלסטיני, במשא ומתן עם הסורים, עם כל גורם אפשרי, תחת המטריה של החלטה של הליגה הערבית. אני מאמין שמהמצב הקשה הזה שבו אנחנו נמצאים היום ניתן אולי לפרוץ דווקא לכיוונים הללו, רק הם, אין שום דרך אחרת. שום מבצע צבאי לא יכול לחסל טרור, רק הסכם בינינו ובין הפלסטינאים הוא הדרך האמיתית גם
לחסל את הטרור וגם לייבש את הביצות הנוראיות שבתוכם הוא צומח. לכן אנחנו כאן הערב, לכן אנחנו אומרים את דברינו המדויק, הברור, ולא שום דבר אחר. תודה רבה.